אני רוצה לספר על מכתב שהאפיפיור אינוסנט הרביעי כתב למונגולים ב-1245. מה שמספרים לנו שהוא פנה למונגולים כדי להפסיק לתקוף את הנוצרים ואומות אחרות, ומבקש לדעת מה הכוונות העתידיות של המונגולים. מה שמוזר זה ששנת 1245 כבר האפיפיורים ניהלו עריצות בצורה של אינקוויזיציה במערב אירופה, ובואו נסתכל על ההיסטוריה של האינקוויזיציה. הנה זה דף על ההיסטוריה של האינקוויזיציה. כמו שאפשר לראות, האינקוויזיציה התחילה במאה ה-12, 1184, והסתיימה באופן רשמי, חיבור איתי, טוב, באופן רשמי רק ב-1834, לדעתי היא לא הסתיימה עד היום, אבל בואו נחזור למכתב. אז אם כך, האפיפיור שמתנהג בעריצות, מה יש לו לפנות למונגולים ולבקש לו לתקוף את הנוצרים? עכשיו, מה שמספרים לנו כאן, שבשפה של המונגולים, שלום פירושו כניעה, אבל לפי התנהגות האפיפיור זה דווקא יותר מתאים לאפיפיור, שהוא חושב שכניעה זה שלום. עכשיו תסתכלו, יש כאן למטה ציטוט מ-In Adeleta Starts, בלטינית הוא נכתב, רגי את פופולו טרטרוrum, כלומר הוא פונה למלך ולעם הטרטרי, וכאן בכותרת אומרים לנו שהוא פנה למונגולים. אז מה הקשר בעצם בין המונגולים לטרטרים? אז אם נלחץ על הקישור הזה, נגיע לדף ויקיפדיה שמספר על האימפריה המונגולית. היא הוקמה ב-1206 על ידי ג'ינג'יס חאן, וגדלה מהר מאוד, כמו שאפשר לראות כאן במפה, אבל גם התפרקה מהר, כלומר בערך כעבור 100 שנים, בסביבות שנת 1300 התפרקה וחולקה בין היורשים של ג'ינג'יס חאן, אוקיי, אז זה לגבי האימפריה המונגולית, ומה לגבי הטרטרים? הנה, אם נלחץ על הקישור הזה, נגיע לדף ויקיפדיה שמדבר על טרטריה, ופה אומרים לנו שזה היה בלנקט טרם, כלומר מושג כיסוי לאזור שבמערב אירופה לא הכירו מה יש שם. אז אם כך, האפיפיור כתב מכתב למקום שהוא לא ידע מה קורה שם, אז זה לא נשמע הכי סביר, ובאמת בגלל זה גם התפתחו תיאוריות קונספירציה. אז אולי קצת יותר אמת אפשר לקרוא פה למטה תחת תיאוריות קונספירציה, כי מה שכתוב כאן למעלה זה כנראה רחוק מהאמת, ואם כך, אז בואו ננסה להבין, אם כך, מה הקשר בין האימפריה המונגולית לבין טרטריה. אז בואו נסתכל כאן, הנה יש מסמך צרפתי משנת 1719, שמדבר על אילן היחסים של קיסרי טרטריה שמקורם בג'ינג'יס חאן. כלומר, ג'ינג'יס חאן שמספרים לנו היה קיסר האימפריה המונגולית, הוא בעצם היה קיסר טרטריה. ויש פה גם ספרים ישנים מהתקופה הזאת,
בואו נסתכל רגע, הנה ספר ישן משנת 1659, בואו נראה מה מספרים לנו כאן. הנה, הקיסר הראשון של טרטריה היה קינג'יס או זינגיס, בשנת הלידה שלו, מה שכתוב בוויקיפדיה, 1162, והוא למעשה שינה את שם האימפריה משמה הקודם סיקיה לטרטריה. בואו נעלה למעלה, תראו את שם הספר. הספר הנה עוד רגע, The History of the World, ונכתב ב-1659. אז אם כך, די ברור שטרטריה והאימפריה המונגולית זה בדיוק אותו דבר. למה הם לא רוצים להכיר בזה? תכף אני אסביר מה ההשערה שלי. רגע. אוקיי, כן, אני אסביר לכם כבר עכשיו, כי כמו שראיתם, האימפריה המונגולית, הם רוצים לכתוב שהתפרקה ב-1300, אבל טרטריה הייתה קיימת הרבה אחרי זה, ויש המון מפות של טרטריה, אפילו עד אמצע המאה ה-18. לדוגמה, בואו נסתכל מה כתוב פה בעוד ספר מהתקופה הזאת, הנה, תכף נעלה למעלה, זה ספר מ-1715, כתוב, Tartary is the greatest country in the world. בואו נסתכל מה שם הספר הזה. רגע. עוד קצת למעלה. A new description of the world, משנת 1715. כלומר, טרטריה לא נעלמה בשנת 1300, אלא המשיכה לפחות עד שנת 1715. בואו נחזור לכאן, ולמה הם לא רוצים להכיר בזה שהאימפריה המונגולית היא טרטריה? כי הם רוצים להשאיר מקום אחרי הנפילה של האימפריה המונגולית שנת 1300 עד שנת 1600, להסביר לנו איך האימפריה הרוסית נוצרה. אז בואו ננסה רגע לראות ונבין איך האימפריה הרוסית נוצרה. אז הנה, בשנת 1300, זאת לא האימפריה, זה היה כביכול מדינה קטנטונת שנקראה The Grand Duchy of Moscow, והיא קמה כמדינת לוויין, וסל סטייט של האימפריה המונגולית, תחת העול הטרטרי, טרטריוק. מסכנים הרוסים, הם חיו תחת העול הכבד של הטרטרים, ולקח להם כ-300 שנה עד 1600 שהם התגברו על העול הטרטרי והקימו את האימפריה שלהם במקום האימפריה הזאת המונגולית, אוקיי? אז בואו אם כך נסתכל על עוד כמה דברים שקשורים לרוסיה. הקוזקים, מי הם הקוזקים? מספרים לנו שהם קריסטיאן אורתודוקס, איסלאבי, כלומר רוסים, אבל במקור טורקיק פיפל, כלומר טטרים או מונגולים, אוקיי? כלומר, איך הם הפכו מטטרים
מלוכסני עיניים לרוסים. בואו נסתכל, יש פה גם באנציקלופדיה בריטניקה חומר על הקוזקים, ומה שאנחנו רואים כאן, שהמושג זה אומר free man, הם רוצים להיות חופשיים מהאינקוויזיציה כנראה, והם היו חצי עצמאיים טטרים, כלומר semi-independent Tatar groups. האם זה אותם טטרים ששיעבדו את הרוסים ב-1300? בואו נבין. אז אם כך, אותם אלה ששיעבדו את הרוסים ב-1300, הפכו בעצמם לרוסים ואלה הקוזקים. טוב, בואו נראה קצת יותר לגבי הקוזקים. יש פה הרבה סוגים של קוזקים. יש מחשב איתי. הנה, יש פה הרבה סוגים כביכול של קוזקים, שזה פשוט מאזורים שאליהם, מהם הם באו, קיובן, טרק, יייק וכל מיני, והיו מרידות של קוזקים. הנה, מרד מ-1773 זה המרד של פוגצ'וב. בואו נסתכל על דף ויקיפדיה של פוגצ'וב. פוגצ'וב היה קוזק מאזור דון, והוא ארגן מרד נגד האימפריה הרוסית כביכול, ככה מספרים לנו. אבל הנה סופר רוסי שתמך במרד הזה, הנה אלכסנדר רדישב, בואו נקרא מה כתוב עליו. הנה אלכסנדר רדישב, הוא נולד לתוך minor noble family of Tatar descent. אתם רואים הטטרים בתמונה, הם מלוכסני עיניים, רדישב, לא נראה טטרי. אז מה, איך אנחנו מקבלים משמעות לכל מה שראינו פה? האמת היא, מה שיוצא מכל הסיפור הזה, זה משפחת רומנוב שהושתלה על ידי רומא לתוך טרטריה, כדי לשעבד אותה למה שקרוי התרבות המערבית, או האינקוויזיציה, או הדיכוי, וכל אלה שנקראו טטרים, זה אלה שתמכו באימפריה החופשית מדיכוי, אבל בלית ברירה בהמשך הם כביכול הפכו לרוסים, אחרי שהדיכוי הושתת, שזה היה אחרי שדיכו את מרד פוגצ'וב ב-1775, אחרי התקופה הזאת, החלק הצפוני של טרטריה בעצם הפך לרוסיה, והחלקים הדרומיים נכבשו יותר מאוחר.